יש לך חבר? היה לי חבר שבזה 4 שנים. וואו. ואז נפרדנו לפני 5 שנה. ואני כאילו ב... געגוע? לא געגוע. את סיימת את זה? אם אפשר לשאול. לא אני סיימתי את זה, ולא הוא סיים את זה, זה פשוט כאילו... אבל הייתם 4 שנים ביחד? כן. ופתאום את מתפרסמת כל כך? זה לא היה קשור לזה. זה לא קשור לזה. הוא לא קינה לך? נראה לי שבעיקר היינו במקום מאוד אחר בחיים, מבחינת זה שאני ממש יודעת מה אני רוצה לעשות ושהוא ממש לא יודע. את יודעת מה את רוצה לעשות? כן, לגמרי. כן, כן, ממש. לא לי חבר, אף פעם. אני מפחדת לאבד קצת מהמושכות. אני המון שנים לבד, לבד, לבד. אני כאילו יודעת כבר מה אני ואיך אני קמה בבוקר לבד, הולכת לישון לבד. כאילו, לתת חלק מעצמי למישהו. לדאוג לעוד מישהו. אולי השיפוט שלי... אבל למה זה לאבד חלק, כאילו? אני לא יודעת להיות חברה. אני לא יודעת להגיד כזה מה, מי, איפה אתה ו... ולאף... למה? כי זה לא מעניין אותך, כאילו? אולי אני מפחדת לתת אמון במישהו? אולי כי התאכזבתי? לאו דווקא מגברים, בכלל.